תארו לעצמכם אישה אחת, יפה ואצילית, שצועדת לבדה אל תוך לוע הארי, אל מחנה של עשרות אלפי חיילים צמאי דם, כשהנשק היחיד שלה הוא בקבוק יין וגבינה מלוכה. זהו סיפור הגבורה המצמרר של יהודית, הגיבורה הנסתרת של ימי החנוכה. העיר הייתה במצור, המים נגמרו, והייאוש שלט ברחובות. אבל כשכולם הרימו ידיים, יהודית הרימה את הראש. היא חדרה אל אוהלו של הולופרנס, הגנרל האכזר שאיים להשמיד את העם היהודי. הולופרנס היה בטוח שהוא כבש אותה בכסמיו, אבל הוא לא ידע שהוא נפל למלכודת מתוחכמת. יהודית האכילה אותו מאכלי חלב מלוכים כדי להצמיא אותו, והשקטה אותו יין כבד כדי להרדים אותו. ברגע שהענק נרדם ושקע בשכרות, היא עשתה את הבלתי יאומן, היא שלפה את חרבו שלו, ובאבחה אחת ערפה את ראשו. כשהיא חזרה לחומות העיר עם ראשו של המצביא בשק, הצבא האויב נמלט בבהלה. יהודית מלמדת אותנו שגבורה היא לא עניין של שרירים, אלא של אמונה ותחבולה. לפעמים דווקא העדינות היא זו שמחזיקה את החרב הכי חדה ומנצחת את המלחמות הכי גדולות. רוצים לגלות עוד גיבורים וגיבורות ששינו את ההיסטוריה כנגד כל הסיכויים? לחצו עכשיו על המעקב, כי הסיפור המרתק הבא כבר מחכה לכם.